המקור, ההזכור שפונטיוס פילטוס בונה. קודם כל, הנציב הכי גרוע בתודות הנציבים. אתם יודעים שהנציבים הלכו לפי גודל הצבא שיושב פה. לא היה פה צבא גדול עד שהגיע המרד הזה. עד שהגיע המרד, עד שהתגלגל המרד, לא היה צבא גדול. וגם זה כלום לעומת בר כוכבא. מרד בר כוכבא, 10-12 לגיונות, יש אפילו ויכוח על זה, אבל זה עצום. זה עצום, זה יכול להיות יותר מ-100,000 חיילים. אז פה מדובר בנציב שהוא, הדירוג שלו הוא די נמוך, כפרי, לא מתחשב, לא מבין, לא מעניין אותו פוליטיקה, מעניין אותו לגבות מסים ולהשאיר איזשהו עמלה אצלו. ומה שקרה, מה שקרה כמובן, זה הביא הרבה פיצוצים בין היהודים לבין הלגיונות, אבל מה שחשוב פה זה ש... וזה גם תקראו את ישו של פלוסר, אני חושב שזה ספר מדהים. מי שלא קרא, באמת, כדאי לי... ומי שקרא לפני הרבה זמן, תקראו עוד פעם. אני אולי קורא פעם בשנה וכל פעם צץ לי משהו חדש, כי זה פשוט מדהים, כי מה שהוא עושה, הוא מוריד את השכבות של העריכה המאוחרת, התעמולתית במרכאות, בברית החדשה, ומשאיר את משהו באמת מהשפה של בית שני, מאותה תקופה, וזה נהדר, ואז מבינים הרבה דברים. בכל מקרה, הכתובת הזו מלמדת ש... פונטיוס פילטוס בונה מקדשון לטיבריוס, דבר שהקיסרים לא כל כך אהבו, כי הם ראו בזה חלפנות. מדובר, זאת אומרת, אומרים על פונטיוס פילטוס, וגם בברית החדשה וגם במחקר, גם פלוסר, עם כל המקורות שלו, אומר שהוא היה אדם מאוד תלוי. כל מילה, כל דבר שהוא היה עושה, היה מתייעץ עם טיבריוס. הוא מאוד סגד לו. אבל הוא גם מאוד היה רגיש לביקורת של טיבריוס, ולכן כל פעם ניסו לעקוף אותו, ולהתלונן ישר לטיבריוס, גם היהודים וגם השומרונים. כן? ולכן הוא ללחץ לעשות כל מיני מעשים שיכול להיות שהוא לא היה עושה בלי הלחץ הזה. בכל מקרה, שיהיה ברור, הוא לא נהג לשפוט אף אחד. המשפט זה היה משפט שדה, זה לא היה משפט. כמו שמתואר אחרי זה שהיה משפט וכן הלאה. לא אצל היהודים ולא אצל פונטיוס. הוא באותם 10 ימים של האירוע, כן? בהינתן שהוא באמת קרה, ורוב החוקרים אומרים, אוקיי, קרה. היה מרד יהודי, שברנבא היה השריד שלו. ברנבא היה הקלו, ברנבא ש... כן, שהוא שוחרר תמורת ישוע. ברבא. הוא היה אחד מהמנהיגים של המרד לפני... והוא היחיד שלא נצלב מיד. איך יודעים את זה? מה? איך אתה יודע להגיד את זה? המון המון היסטוריונים באותה תקופה, תקריא פלוסר, אני לא רוצה לצוף את זה, אבל זה ממש תואר רב. ואז מה שקורה, הגענו בעצם לסיפורו של ישוע. אז יש פה ממצא מדהים, היחיד ארכיאולוגי שמזכיר פונטיוס פילטוס, ומזה שזה הקדשה למקדשון לומדים כמה דברים. ואת זה אתם יכולים לפתח, זה מאוד מאוד חשוב. אוקיי, אנחנו רואים פה גלוסקמה.